זה לאורך השנים, שנסו שנים, עבר הספר טלטלות רבות, עריכות, רעיונות, מפגשים עם האנשים, הרבה מפגשים, הרבה רגשות, אמוציות שהוצאו. והספר הוצא למספר הוצאות לאור רציניות ביותר, לא יכלו להתמודד עם זה. רמי והמשפחה עשו את כל העבודה הזאת ביחד ובייחוד של כוחות איתכם הלוחמים. אנחנו יודעים עד כמה הספר הזה מורכב, עד כמה הוא לא פשוט. מנגד יש מי שמכירים בערך הרב של הספר שלום לאהבה. ואחד מהם, תת אלוף איתי וירוב, מפקד מגמת קורס מפה עם הגדים במכללת פום. ובהזדמנות הזאת אני רוצה לתקן גם טעות שנפלה בתוך ההזמנה שהודפסה. איתי וירוב התמנה לקצחה רבה, אך לא נכנס עדיין לתפקיד. הוא היה צריך לדבר כאן הערב, הוא זמן, ורצה מאוד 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 להגיע. אמר לרם, אין מצב שאני לא מגיע. אבל הבוקר הוא התקשר ואמר לרמי שהוא בגלל איזשהו מצב ביטחוני הוא ממש לא יכול להגיע. אלה הדברים שהוא ביקש למסור מפיו. לצערי הרב, עקב פעילות ביטחונית לא אוכל להגיע היום להשקת הספר שלום לאהבה. אני מבקש לברך את רמי בר אילן ואת כל המכובדים שהגיעו לטקס. הוא מבקש להדגיש את חשיבותו של הספר הזה. צה"ל התברך בעבודתו של רמי בר אילן ברמות הגבוהות ביותר. הספר הוכנס לחומר לימוד בקורס מפי מג"דים בצה"ל כבר ב-2011. בשל התובנות הנגזרות ממנו שמתמקדות בנושאי האדם במלחמה ומנהיגות במלחמה. מהיום כל המ"פים והמג"דים הצעירים יהיו מצוידים בספר שלום לאהבה, בדרכם לפקד על פלוגות וגדודים בצה"ל. למרות שנבצר ממני להגיע הערב לטקס, אני איתכם ברוחי ובנשמתי, ואני משוכנע שהערב הזה יהיה מעניין, מרתק ומהנה. מול דברים שכאלה, כשהספר כבר ניתן, כבר מוגש, מהמהדורה החדשה, כבר הוגשו עוד ספרים לקורס הנוכחי שסיים כרגע, כבוד הכי גדול. אני מבקש קודם כל להודות ולהצדיע לתעל איתי וירוב, ואומר לו שאני גאה בו, ועכשיו אני מחזיר אתכם ל-1973, 15 באוקטובר, מבצע גרי לב יוצא לדרך, ואוגדת שרון שבשפיץ של החטיבה 14 עם כוח שמוליק ארד, נכנסת לסדרת קרבות מהקשים שידע צה"ל מעודו. שם בעצם מתחילים הקרבות על החווה הסינית שבחסותם. באותו לילה ולפנות בוקר מתבצעת סליחת הצנחנים של חטיבת דני מט, עם טנקים ספורים מחטיבה 421 של חיים הרז. בספר שלום לאהבה מתוארת סצנה מהממת, אחת מיני רבות, סצנה בלתי אפשרית. אתה אומר לעצמך איך זה יכול להיות, איך דבר כזה יכול להיות. מח"ט 14, אמנון רשף, הוביל את החטיבה לתוך המערך המצרי העצום של הארמיה השנייה. הם נעו בחשיכה צפונה על ציר לקסיקון, ופתאום המח"ט רואה עשרות, מאות ואלפי חיילים מצרים סביבו. חלק צועדים על השביל, צמוד אליו, 2-3 מטרים מהטנק שלו. חנייני טנקים מצריים בסמוך, חנייני משאיות, מערכות מק"מ, רדאר, סוללות טילים, חנייני מכליות דלק, נגמ"שים, כלי רכב שונים, אוהלים גדולים, הכל כולם מצרים.
בחסות החשיכה. הטנקים הישראלים נכנסו ללב מערך המנהלה והלוגיסטיקה של הדיוויזיה המצרית ה-16 ו-21, והמצרים לא התייחסו אליהם בכלל. דימו אותם בטעות לטנקים מצריים. מה עושה המחת במצב הזה? במצב המדהים הזה, מה עושה אריאל? אי אפשר לדמיין את זה אפילו. תבינו, מלחמת יום כיפור, איפה היא נמצאת בזיכרונות של האנשים? הלכו האנשים, הלכו הזיכרונות. ואיש לעולם לא ידע, איש לא ידע את הדברים שהלוחמים לא רוצים לזכר בהם. וזאת רק אחת המעלות של הספר שלום לאהבה. אני מתכבד להזמין לבמה את אמנון לב ארי, האריה בכבודו ובעצמו, את מי שאפשר לסמוך עליו שלא יאכזב במצבים בלתי אפשריים, האלוף במילואים אמנון רשף, מפקד חטיבת השריון 14 במלחמת יום הכיפורים. ערב טוב. אז כפי שנאמר, אני פיקדתי על חטיבה 14 במלחמה, ואני חושב שחטיבה 14 יכולה להיות מודל שעצם העובדה שהייתה חטיבת טנקים, היו בה כוחות חי"ר וצנחנים יותר מאשר לכל חטיבת צנחנים אחרת. ואין אני רואה את חטיבה 14 כחטיבת שריון, אלא זו חטיבה 14 שהייתה בנויה מטנקים וחרמש וצנחנים ואפסנאים ומכונאים, כולם אנשים יקרים. הקשר שלי עם כוח שמוליק התחיל כבר במוצאי יום הכיפורים. חטיבה 14 הייתה חטיבה יחידה על קו התעלה כשפרצה המלחמה, ולמחרת כשהגיעו כוחות המילואים בחטיבה נותרו 14 טנקים. באותו מוצאי יום כיפורים, אני חושב שזה היה 2 בלילה או משהו כזה, התייצב שמוליק עם שתי פלוגות צנחנים, אחת מ-202 ואחת מ-890, באוטובוסים, והכוח הזה הפך להיות חלק מחטיבה 14. הסיפור לא מתחיל במבצע בירי לב, אלא הוא מתחיל כבר באותו לילה, בימים שלאחר מכן, ב-14 לחודש, ב-15 לחודש, זה נמשך ב-19 לחודש, ועד סוף המלחמה. כוח שמוליק היה חלק בלתי נפרד בחטיבה 14, ועל זה גאוותי. יש לי, אני מוכרח להודות, קשר מיוחד לפלוגה ו', פלוגה ו' של 890, שמשום מה, מסיבות שלא ברורות לי, גדוד 890 לא אימץ את הפלוגה לחיקו, ומבחינתו היא לא הייתה קיימת. וניסינו לתקן את זה, מי שזוכר כאן, כשנפגשנו בבית הצנחן, וכנראה ללא הועיל, וחבל. בכל אופן, אני שמח ומחבק את צנחני כוח שמוליק, כמו את הגדוד של נתן שונרי, שאנשים שלו נמצאים פה, גם דוקטור נפתלי הדס וגם עמי ואחרים. והסימן הטוב ביותר שיש פה לא מעט טנקיסטים של חטיבה 14 שבאו לכבד את רמי ואתכם. רמי, אני אחר כך אגיע אליך, אבל אחד היתרונות שבך, שאתה נשארת תמים,
האדם, אמרת, שואף לשלום. אז אני לא רוצה לאכזב אותך. הייתי אומר שהאדם הוא חיה מתורבתת. ולפעמים הוא שוכח את זה. הוא מתנהג כחיה. והחוכמה שלנו, כולנו, לזכור מה זה אנושיות, מה זה חיי אדם, מה זה חברות. אני אקדים ואומר, כן שריטה, לא שריטה. אני אעיד על עצמי. אני טוען שכל מי שהיה במלחמה הזו, בתופת הזו שבה אנחנו היינו, יצא מהמלחמה אדם אחר. וזה לא אומר שרות או לא. אני חושב שטהור יותר, רגיש יותר, מבין יותר, חיובי יותר. אדם שיודע מה זה חיים ומה זה מוות. אדם שיודע מה זה רעות, מה זה אחים לנשק, מה זה אחוות לוחמים, מה זה הקרבה, מה זה פינוי פצועים. וזה מה שאתם, אנשים טהורים וזכים, שעברתם את כור ההיתוך הזה שנקרא מלחמת יום הכיפורים. הספר שלום לאהבה הוא ספר מאוד אישי. ספר שנכתב מהקישקס, מהבטן, עם המון רגשות, המון תחושות, המון התרגשות אישית והמון אהבה. קשה בכלל לדמיין איך אנשים, איך אותם חיות מתורבתות שהרגו ומטווח קצר וראו את הלבן בעיניים של זה שהם הרגו, איך אנשים כאלה יכולים להישאר בני אדם? וזה מה שיפה בטבע האנושי. זה מה שיפה בספר הזה, שמראה איך כשצריך נלחמים כחיות. ומצד שני שומרים על שפיות, שומרים על חברות, שומרים על רעות, ושומרים על הרצון לשלום ולאהבה. את רמי אני מלווה כבר הרבה שנים, נוצר קשר מיוחד ועמוק בינינו. אני זוכר, רמי, אני חושב שזו הייתה בפגישה הראשונה שהוא בא לראיין אותי לפני המון המון שנים. הוא אמר לי, אתה יודע שאנחנו שם היינו רעבים? אמרת לו, לא, אז מה? הייתם רעבים? שמחת סקנתי? הזה שנוצר. אם זה עם רמי ועם הפלוגה שלכם, פלוגה וב, הוא קשר נצחי. והספר הזה, עם כל הפרטים האנושיים והאישיים שבו, רק מחזק את הקשר, ורק שנמשיך להיות מאושרים, נתפלל לשלום ונמשיך לאהוב אחד את השני. תודה רבה.